על דיקור סיני בחדרי לידה כבר שמעתם? אז יש שירות חדש שנפתח לאחרונה בית חולים שיבא, תל השומר, ומציע טיפולי רפואה סיני להקלה ושיפור חוויית לידה. הנה אביב מסינגר, ראש תחום רפואה סינית באגף הנשים, מרכז רפואי שיני בשיבא תל השומר. אהלן, אהלן. איפה אתם משתלבים בתוך חדרי הלידה בעצם? בכל השלבים. משתלבים במיון יולדות, משתלבים בחדרי לידה רגילים, בחדרי לידה טבעיים, בכל מקום. איפה שיש יולדת? כלומר, היולדת באמצע הצירים והלחצים והעניינים, ואתה מגיע ומתחיל לדקור. כשהיא נמצאת פה באמצע הצירים, אנחנו הרבה פעמים משתמשים בטכניקות מגע, זה עובד יותר טוב עם הלידה. לחיצות, נקודות לחיצה, טכניקות של עיסוי. בשלבים יותר מוקדמים, דיקור עובד נפלא. זה נחמד שהחליטו לשלב בין שני הדברים, זה לא טריוויאלי. נכון, זה נחמד מאוד. זה חלק מכל המגמה בעצם שיש בשיבא, כל הזמן לפתח, להקל את תהליך הלידה, לפתח את השירות. ומצאנו, אנחנו יודעים שדיקור סיני יכול לעזור. זה דברים שגם מוכחים, שיש לנו גם ניסיון, כבר אנחנו עשינו זה כבר כמה שנים, ובית החולים החליט להיכנס לזה לעובי הקורה, ולעשות את זה בצורה הכי מסודרת שיש. במה זה עוזר? זה עוזר בכאבים, קודם כל. יש נשים, אפידורל, אין על אפידורל בשיקוך כאבים, אנחנו גם לא מגיעים ליעילות של אפידורל, אבל יש נשים שלא יכולות לקבל אפידורל. יש נשים שלא רוצות לקבל אפידורל. יש נשים שלא רוצות, יש נשים שזה מוקדם להם, מאוחר להם, ואז הטכניקות שלנו מקלות על הכאב בצורה כזאת הרבה פעמים, שזה נסבל, שזה משהו שהאישה יכולה לעבור איתו את כל התהליך. מצד מי הייתה היוזמה להכניס את הטיפולים האלה? הייתה יוזמה משולבת, גם של חדר לידה, גם של אח האחראי, גם של הרופאים, גם שלנו כמטפלים. זה חלק מהיופי, השיתוף פעולה הזה והעבודה יחד והבנייה יחד, זה באמת חלק מה... איך מגיבות אנשים כשמגיע מטפל או מטפלת, מציעים להם... הרבה פעמים, בהתחלה יש קצת... מציע טירוף. יש קצת הפתעה, אבל התגובות הן נפלאות. היום כבר יש נשים שבאות ומבקשות את הטיפול בחדר לידה, והתגובות הן נהדרות. גם בשטח, גם תגובות של נשים לפני, אחרי, תוך כדי. באמת יש שזאת אולי הזדמנות גם לייצר קצת איזשהו סוג של מחקר מדעי סביב הדבר הזה. נכון. כי זה הרבה על תחושות אישיות, פחות על נכון. נתונים. נכון, אז קודם כל אנחנו ולא... מתבססים על מחקר שכן קיים בעולם. המחקר כן נראה השפעה על כאבים. דבר מאוד מעניין שהמחקר רע שאנחנו גם עושים אותו, זה נושא של קיצור משך לידה, שזה איזשהו נתון וואלה. שהוא מאוד משמעותי, קודם כל לאישה. בוודאי. מונע סיבוכים, מקל את תהליך הלידה, וגם למערכת, אם הלידה קצרה יותר, וזה דבר שאנחנו רואים. זאת אומרת, אחד האינדיקציות שאנחנו עובדים בהן למשל, זה לידות ממושכות, נשים עם לידות של 10, 20, 30 שעות עוד רגע בניתוח קיסרי, ואנחנו מוצאים שהדיקור הוא טכניקה מאוד יעילה לאנשים האלו, ואנחנו בשאיפה להיכנס גם למחקר שלנו, שזה השלב הבא. אף אחד לא צעקה עליך, רגע, אני מספיק כואב לי, אתה גם דוקר אותי עכשיו. לא, הדיקור, א', הוא לא כואב, ב'... שקר. נכון. מוזמנים אחרי זה לעשות. נתקרים באהבה. יש כל מיני טכניקות בתוך הדברים. הדיקור שאנחנו עושים חדר לידה הוא מאוד ידידותי. שקר! הוא זמן אחרי זה להתנסות. אז אמרנו, דיקור ולחיצות, יש עוד סוגים של טיפולים ש... גם עובדים עם שמנים, עובדים עם נשימות, שזו טכניקה מאוד פשוטה ויעילה בתוך חדרי הלידה. תנוחות, עזרה של בן הזוג, מלמדים את הבעל. זה כרגע שירות שניתן בחינם? זה שירות שניתן ללא תשלום, זה חלק מהשירות של שיבא, זה חלק מהצוות של שיבא. חד מאוד. לכל אנשים... יפה, מודים. תודה רבה. תודה. תודה.